ראיתי ברש"י, מכות כ"ג, למה הביא דווקא את רב ספרא? מה? אומר רב ספרא, ככה ראיתי, בחלשו של רש"י, היה לו חפץ למכור. הוא הודיע, רבותיי, יש לי כך וכך משהו למכור בבית, מי שרוצה, יבוא. בא אחד, אומר, זה מתאים לי משהו, אומר החכם. כנראה שהסכום, למשל, 2,000 שקל. אם קורא לי ב-2,000, מה טוב, לא, מה נעשה. כשהוא בא, כתוב בראשי, היה מוצאו שוקול לקריאת שמה. שוקריאת שמה כתוב, לא אלמוז, ולא בעינה, ולא בפי, ולא... בכל העושה כן, כתוב עליו בהפטרה. ולא אותי קראת יעקב, כי הגעת בישראל. אסור שקר, שמעתי, ערי, צריך שיהיה בכוונה גדולה. הרב, 2,000 סדר? לא עונה לו. כבוד הרב, מציק לו, מציק לו. הרב, מה אתה אומר, כבוד הרב? מספיק לך 2,000? קבעה לו, שם, סקילה, סרפה, אלו, הענק, שמעה, בסג, במה, בבין, ויחודים, וצירופים. שבת חוכמה, שבת דבינה, שבת יפרת, שבת חוכמה. ואיפה עשו, מאכפת לו שם למכור את המכונה, או למכור את המכונה, עסוק בכיסא הכבוד הזה, מועמל תומה. אז קיבל תובנה שכנראה הסכום לא מספיק, זה היה צריך אליו. הלך, תיאץ עם אשתו עם זה. תוסיף לו 1,000, מה קרה? בא, מסוק כבר קרה קריאת שמע, כבר לומד גמרא. כבוד הרב, אני הייתי פה לפני איזה שעה, והיית, לא יודע למה, לא ענית לי. אני הוספתי 1,000, אתה יכול למכור לי עכשיו? אמר, לא. אני אמכור לך ב-3, רק ב-2,000. למה? הוא אומר, כשאמרת לי 2,000, כבר הסכמתי בלב. אנחנו לא נצליח בקריאת שמע, סוף. אז בגלל שבשמיים כבר ראו שהצלחתי לך בלב 2,000, אפילו שאתה לא יודע, מספיק ששמעת כבר לא טוב שאני אשקר אותך. אז זה נאמר, ודובר מת בלא, ולמה אף כמינה? אדם שמקבע ואותי שמת, כל מה שהוא חושב בלב מתקיים. מה שהוא צריך משגיע אליו עכשיו. אין לו טלפון שלו, מזמן לא ראה אותו, הוא עושה ככה. אני מזמן לא ראיתי את האיש הזה. זהו, זה ההודעה שהוא שלה. מיד למחר בוקר מתייצא לפניו. או שפגוש אותך ל5 דקות באיזה מקום, או מקום. כמה שהוא חשב, בא מלאך והטיסו. לכן השקר הוא מכת מוות, מכה קשה מאוד. הכל ברא השם בעולם, חוץ מן השקר והעוולה. יתושים, שרצים, דברים, מדוזות. גם דברים כאלה משוקצים השם ברא, השקר השם לא ברא. וזה הדבר הכי יפה בעולם זה השקר. יפה. עובדים על אנשים, רמים אותם, תחמינים כל היום. בגלל אנשים בכלל נראים. בניהם עוזבים את הדרך, יש אנשותיהם, הכל קורה להם באמצע. אומר המסילת ישרים, ומסתלקת ממנו הסיעתא דשמיא, שנותן השם ליראיו, והוא נשאר בהמי וגס ושקוע באב לעולם. כשמסתלק הסיעתא דשמיא, פירוש של דבר, אין לך קשר עם הבורא. צועק ולא נענה. בגלל זה קצת הלכנו שאולי נזכה לקיים.